מה קורה חברים? כאן אני, והיום אנחנו בעדכון חדש בגרו וגרדן. מה קורה פה? קיצור, אנחנו בעדכון חדש, עדכון זן בגרו וגרדן. אני הולך להראות לכם הכל ואת כל הדברים החדשים שיש בעדכון. אז יאללה, בואו נתחיל. כמו שאתם רואים, יש פה משהו חדש. יש כמו זן אפדייט. עוד 2 דקות מתחיל הזן, העדכון של הזן, ואז יהיה סופה ואתה יכול לשים פה, אתם יכולים לשים פה פרי, יגדל פה עץ, וככל שאתם מגדלים יותר עצים אתם יכולים להשיג יותר דברים ולהשיג קוינים והכל. היום אני מראה לכם הכל והכל. אין לי כלום עדיין כי רק התחלתי לשחק, אבל אני הבנתי שיש פה טרייד צ'י ואנחנו הולכים להבין פה הכל. אז יאללה, בואו נתחיל. וואטסאפ. עכשיו אנחנו הולכים. יש פה זן סיד פרק. אתם יכולים להשיג מהזן הזה. אתם יכולים להשיג מון בלומה, שזה הכי פחות נדיר. 25% שזה סרניטאי. 25%. 20% זה טארו פלאואר. שזה גם יפה מאוד. 10% זה זן רוקס. 4.5% זה הינומל. ו-0.5 זה מייפל אפל. עכשיו זה הסידפק החדש. יש ביצה חדשה שהיא ככה, מזה אתם יכולים להשיג. שיבה אינו. זה שועל, זה כלב קטן חמוד. יש את ניאון זרו, שזה קוף חמוד, זה 31%. יש 20.82% זה תנוקי, שזה כמו איך קוראים לזה? כמו רקון, קיצור. יש 4.6% שזה טנקוזאורו. יש קאפה, שזה 3.5%, קיצון, שזה 0.08%, שזה הפט הכי נדיר עכשיו במשחק. עכשיו יש לי משהו בגינה שהוא הדבר הזה, ולא ראיתי מה זה, אז אני לא יודע מה זה. אז אני מחכה שיהיה לי עוד משהו, ואז זה יופיע לי. למחר אני צריך לעבור בין כל הגינה שלי כדי להשיג את זה. איפה זה? הנה. גויה. הנה. אתם רואים עכשיו לקחתי זה. הנה. עכשיו אני צריך להביא זה לבחור שם. ואתם תראו שאז יהיה פה עץ. עכשיו אתם תראו. יש לי מנגו. אמרנו take this plant. אתם תראו שעכשיו עכשיו אני צריך 40%. אז בואו ניקח עוד מנגו שהפך לדבר הזה. רגע. אני לא מוצא את זה. טוב, קיצור, יש לי פה ענב שקיבל את המוטציה הזאת, אז אנחנו הולכים לקחת אותו, וזה הענב הקטן הזה. נראה לי. לא. אז איזה ענב זה היה? זה היה הענב הזה. מה זה? שוגר אפל, נייס. עכשיו יש לי שוגר אפל. הנה. שוגר אפל. טרנקוויל. אני מביא לו זה לשם. לא אכפת לי שום עליי.
טק דיספלנט. קול. הקקטוס שלי נראה לי הפך לטרנקול. שזה היה אלה. פה עכשיו גדל לי פה עוד משהו. הנה טרנקול. נביא לו את זה. יש פה עוד חיג'ה אחד שהפכה לטרנקול. זה נייס. עוד טרנקול. עכשיו אני תקועה. עכשיו אני רוצה וחברים, כל אירוע של טרנקול זה למשך 10 דקות. אז רק אומר, אם אתם לא מספיקים מתבזים ולא אמרתי לכם, כל אירוע זה למשך 10 דקות. אני מחכה שיהיה לי עוד טרנקול בגינה. טרנקול. בואו נביא את הטרנקול. ככה זה אח שלי. טק דיספלנט. בואו נראה מה יש עכשיו בסטוק. אין כלום. עוד אחד. ככה עובד העדכון הזה, אם אתם רוצים לדעת משהו, ככה זה הולך. הנה טרנקול. טרנקול. הנה. טרנקול. עכשיו יש לי, נראה לי 3. בוא נראה. 2. בוא נלך לשים אותם. עכשיו אתם רואים, מתחיל פה לגדול. אז קיצור, בואו נראה מה עוד יש בחנות, אני אראה לכם. יש את ה-hot spring, שזה משהו כזה חם, כמו מעיין חם. יש זן סנט, שזה חול של זן. יש זן פלר, יש זן קרייט. אתם יכולים להשיג מזה טמפל למפ, אתם יכולים להשיג מזה במבו פנס, במבו טיץ', ג'פנס גונג, אתם יכולים להשיג בודה סטטו, זן ברייד וזן ווטרפול. זה מהקרייט. יש סופט סנשיין, שזה הפרי הזה. יש קוי, שזה חיה. יש זן חום קרייט, שזה אתם יכולים להשיג נינג'ה, נינג'ה לבן, נינג'ה חקלאי, פנדה קרום וסמוראי. יש ספייקד מנגו ויש פט שארד טרנקויל, שזה אתם צריכים
להכין עצים 7 פעמים בשביל להשיג, כאילו, כל אחד, למשל זנקרייט זה פעמיים להכין, את הסופט הזה 3 פעמים להכין עצים, קוי 4 פעמים להכין עצים, 5 4 הזן הזה 5 פעמים להכין עצים, הספייקד מנגו 6 פעמים להכין עצים, והבא זה 7 להכין עצים. זה העדכון החדש, ככה נראה את הקיצון אם אתם רוצים לדעת, זה הקיצון, אם אתם רוצים לדעת זה הקיצון, ככה זה נראה. אז יאללה ביי. ביי חברים.